איזה דרך טובה זה נודר, איזה דרך טובה זה נודר. מה עשיתם? מה קורה חברים? הנווה, נותן קקטוס, ופה כולם איתי, עידו דוד. לא רואים את הפנס! פינג פונג הגבר, כן. זה פינקו הגבר, קופר פיפול הגבר, וסמיילי, איך שלא אומרים את זה. סמיילי, יאללה, סוס. טוב, יאללה, אתה מתחילים את הטיוב שלנו? יאללה בוא נתחיל. אני מוביל מה? חברים. איתי, למה אני באוטו שלך? זוז מפה. עידו, האוטו שלך עידו. ערכתם לו את הסקרינשוט, יופי. משטרה אחריי, מה לא, אני? סנסור. נתתי לך פוש. יאללה, עלו. זה בת? זה בת? כן. לא. רגע, נווה, אני חושב נווה. לא זה, מה שיט, נתקעתי בגללך. אידיוט. תקשיבו, אני... A few moments later. אין לו כוח. באדי, לוי, אתה משתגר. אני יודע. לוי. לא נכון. בוא חכה לו. אני רוצה... רגע, מה זה? פאק, נתקעתי בעץ. אתה לא יודע לנהוג אחי. תקשיבו, בואו נעבור לפה. כן. דרדר נוער, מה לא? פאק. לא, אני תקשיב, חלק. איתי, זה איתי. אתה נוסע לתאוכה. בום, עץ. תקשיבו, כל הקדימה שלי שבו, תסתכלו עליהם. לא, הפוך, תיפול, אני רוצה להביא את האופנוע שלי. מה לעשות? כל הקדימה שלי. טוב, את פותחת. גם... יאללה בואו. רגע, אני עושה זמן. הנה, תחרה, זה מה שאתה... אני יורד למטה, יאללה. כן, בוא איתי, מי יורד איתי ביחד? סע, עזוב את זה. מי זה שם? נביא, אתה נביא. הנה אני דיומור, ממלאך. תסמון של גרנד, תקשיב אני זורק קדימה, פתאום טפה על הגרנד, בום. יא רואה מטה. קודם, קפץ ככה. איזה דרך טובה זה נודר, איזה דרך טובה זה נודר. מה עשיתם? תהיה מוכן. בוא. אני בוחר פה. נותר המצאנו בוסט. טוב, תשמע. תן לי לקפוץ, חכה. הנה. אני קופץ, אתה מעיף לגרוף. יאללה כבוד. רגע, לא, שנייה. הנה, עכשיו. לא, עוד שנייה. הנה, עכשיו. מה זה? החולה שלי. מה אתה פאק? שמעתי כאילו המזגן שלי הופע לבד. הנה, עכשיו. גם אני שמעתי את זה. יו, עוד שנייה. הנה. איזה בוסט טוב זה נודר. איזה בוסט. בוא, נעשה לך. חכה לי. תגידו, איך הזמנתם את המסע עוד פעם לפה? זה לא נותן לי. צריך שיתארס, אבל עזוב את זה. רגע. בוא. אני לא רוצה. תעשה. 3-4. רגע, איתי. לא, קניק. סעו אליי. אני תקוע בלי זה, בלי כלום. די, אתה לא מרביץ לי. מה זה בלי כלום? המסע לא עובדת? נווה. די. לא! יש, אני על הכביש. יש גם אני. יאללה גם אני. רק איתי. עדיתי בוא נמשיך. מהצד. רגע, אבל אני לא יכול לדפוק פה רביעי. תרים גלגל. תראה. תרים גלגל. ילד עם אופנוע בראש. איתי, תראה איפה אני. לא, זוז! מה אתה פאק עוד פעם שם משטרה ואני לא עושה כלום. אני מרגיש כמו דיסט. פה נפלתי. די, עזבו, זה טוב. די, יש עליי משטרה. לא יודע מה איתכם, אני על ההר צופה עליכם. כן, יאללה, בוא. הנה, יש פה עלייה. מצאתי כניסה בדיוק עד למעלה. כן, יונה מצא. רגע, אני תקוע בעץ, תקעו לי. רגע, אני מצליח. אני תקוע פה בעץ. מצליח. חכים כאילו מישהו נפל עליי. לא, אני
בדיוק משם עליתי. יותר שנתקע לי האופנוע. הוא שלי. רוצים להרוג אותי איתי, פאק. איך עליתם? איך עליתם את העלייה? הנה פה. אוי, נעצרתי. היי, נתתי לך בוסט? זוז פיצצתי פה. לא, לא. נו, אתה שם! לא, איתי, אני יודע מה אני אמא שלך עליי. אתה צריך להודיע לפני. עלו לי על האופנוע. אין לי את הזמן שלך. תרד ממנו ותן תקבל לי 360. לא, לא, שודה, אנחנו יכולים למעלה, בוא. הכי גבוה על הסוויטו. פתאום נהיה אור, זה לא טוב. זה לא יעזור. אני שלה מה אתה מפד? זה מכוער. שמע, עשית אותו... וואו, מה? כנסו לנו, מי רוצה להיכנס? וואי, אתה כזה משמין על האופנוע, יונה. משמין על האופנוע. לא, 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 לא. יאללה, בסונה מדי. תירה ביארן, תירה ביארן, תירה. יש לי גם אגרוף, נו. נו, אז יאללה בוא. יש לי תקפוץ ותעיס אגרופים באמצע, טוב. מישהו פה אמר, כדורי מים? יפני, אוהבים לקרקר? אתם אוהבים נקניקיות? יאללה, תשמע אותו. אך, לא, בסונה, לא, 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 עוד פעם, לא, עוד פעם. וואי, הוא מטפס לי את הארץ, איזה פרקורים. בסדר, אתה רגיל להתגלגל. אבל אמר נקניקיות? די, תסתכל בצים לשם, עושים לינץ'. הנה, קפוץ. לא, לא, לא. תפסיק, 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 תפסיק.